אז בוקר טוב לכן מור, איזה כיף שהגעת לרעיון המרגש והחשוב הזה. אנחנו מכירות כבר, אני חושבת, 5 או 6 שנים. ו... שתכלס אני התחלתי איתך. כן. בקטנה. כן, אבל מהיום... מה? מהיחידים והיחידות שעשיתי. אבל מהיום שזה קרה, אני חושבת שהיה ניצוץ שניצת באופן מיידי, והייתה אהבה מאוד גדולה וחיבור מיידי מאוד גדול, שהוליד הרבה מאוד שיתופי פעולה משמעותיים ומהממים, והוליד גם חברות גדולה. ואני, מה שנקרא, בגלגול הזה של סינגרס, ועצם זה שאנחנו... את מכירה את העסק הזה מאוד מאוד מקרוב, וגם לקחת בו הרבה מאוד תפקידים, אז סינגר זה בעצם מיזם שנועד כדי לתת, זו פלטפורמה שנועדה לתת אינפורמציה, מידע עסקי לאמנים, לאיך להתנהל ולהגשים את עצמם במסע שלהם בתוך המוזיקה להגשמה, גם בתעשיית המוזיקה, גם בקריירה ובפרנסה, ולתת להם השראה ומידע וכל דבר שהם זקוקים, זקוקים לו כדי שהם באמת יגשימו את עצמם. ואם לומר עלייך בכמה מילים, למרות שאפשר לכתוב ספרים על כל התנודות העסקיות והיכולות והכישורים שיש לך, הייתי אומרת שתחת הטייטלים שלך יש מנהלת אמנים, יועצת עסקית ואומנותית, נמצאת שנים בתעשיית המוזיקה בישראל, מנהלת פרויקטים, מנהלת מסעים ומתנים, חוזים, מפיקת תוכן, פספסתי משהו? שמות את יכולה להוסיף? אני יודעת, מאיר בנאי וצביקה פיק ורונית שחר ורל מויאל באיזשהו חלק, ויש עוד? והפקה שאת ואני יזמנו בלונדון. כן, הפקה של שלום חנוך בלונדון. כן, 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 לחלוטין. שזה, כן. וכן, הפקות תוכן, כאילו, כיכר רבין כזה, 40 אלף איש, וזה עבד מדהים, והיה אחת החוויות הכי... בדרך כלל שאנחנו עושים דברים בפעם הראשונה, והם סופר גדולים, וסופר מצריכים איתנו לצאת מאזור הנוחות, אנחנו מקבלים בעתה, ואז וואו. אם אני מתחילה מהסוף, ואני שואלת בעצם, תני לי את נקודת המבט שלך על תעשיית המוזיקה. איך התעשייה הזאת מתנהלת? האם יש לה איזשהו מסלול קבוע שזמר, אמן, יוצר, צריך לעבור בו כדי להצליח? והאם יש אפשרות לקצר את הדרך, לקצר את החוקים, או להמציא חוקים חדשים? תסבירי לי איך בעצם כל הדבר הזה מתנהל בתוך התעשייה. אוקיי. נקודת מבטך. קודם כל... עניין של לקצר או לא, כאילו אין לי באמת דעה על דרך קצרה או לא קצרה, בסוף זה גם כל אחד והדרך שלו, את יודעת, כאילו יש בן אדם, עידן רייכל פעם אמר שהוא כאילו היה לו מאוד קל וזה הפחיד אותו, כאילו הוא נורא פחד מזה שהכל עבד לו מאוד, כאילו הוא ניגן עם עברי, הוא היה קלידן שלו, הוא כאילו קטע על זה, ואז מהאלבום הראשון זה בום, זה קרה. וזה לא מזל, ממש לא. הוא כן עשה את הדברים מאוד נכון. מה הוא עשה נכון בעינייך? אני חושבת שהוא פשוט היה שם. זאת אומרת, זה רק מה שהוא עשה. זה הייתה כל הווייתו. פעם שאלתי, אני חושבת שסיפרתי אחרי זה, שאלתי את מאיר בנאי, כאילו נסענו לאיזו הופעה, ואמרתי לו, מאיר, תגיד, כאילו, אם לא היית, כאילו, אומן, אז מה היית? שכאילו, כזה, ביט בי כזה באיזה מין זה, והוא אמר לי, כזה שתק, הלך אחורה, לזה, ואז הוא חזר אליי אחרי איזה חצי שעה, והוא כזה, בא אליי כזה בחצי לחישה, והוא אמר לי, לא הייתי. וזה בדיוק העניין. אפרופו רייכל שדיברנו, אז זה לא עניין של קיצור דרך, כמו שזה עניין של dedicated, כאילו, העליות בדבר הזה. והתוצאה היא לא רלוונטית. אם אתה רוצה להיות מפורסם, שזה תוצאה, בשנייה עושים את זה, זה הדבר הכי קל בעולם, בטח היום, להתפרסם. מספיק כאילו התרסה
פסיכית, whatever, או תוכנית ריאליטי או זה, זה יקרה. השאלה אם זה מה שאתה רוצה. לא יודעת, כאילו קשה לי שתסביר את זה, אבל... האמת שדווקא נגעת בנקודה סופר רגישה, ואני חושבת שהיא מאוד מאוד מהותית, וכן, אפשר להרחיב עליה. יש הרבה מאוד אנשים שקושרים הצלחה עם תוצאה. זאת אומרת, ש... ומה היא תוצאה? זו גם שאלה. אני בעיניי, את אחד האנשים הכי מצליחים שהכרתי. כאומן, כאיזו... תלוי איך את מגדירה הצלחה. זה הכל תלוי באיך מגדירה הצלחה. זה שיש... שאתה מתפרנס מזה, שאנשים, שאתה נוגע באנשים, שאתה עושה את מה שאתה אוהב, שאתה... יש לך קהל שהולך אחריך, אז פרסום או לא, זה כבר, עוד פעם, זה גם בא בגלים, יש אומנים שהם נורא מתפרסמים, ואז הם לא, ואני לא אזכיר שמות, ואפילו יצא לי לנהל כאלה בחיים שלי, ועדיין זה לא באמת, כאילו פרסום זה לא הצלחה בעיניי, כאילו, נפלא. זו דעתי. נפלא, אני חושבת שזאת... אני חושבת שרק על המשפט הזה אפשר לנהל סשן שלם ברמה של הפילוסופיה וההתפתחות האישית והרוחנית, כי כשיוצאים מנקודת הנחה שכזאת, שהצלחה או תוצאה התוצאה היא לא הגדרה של ההצלחה, אלא בעצם כל אחד מגדיר הצלחה בצורה שונה. זאת אומרת, אם אני מגדירה עכשיו הצלחה כ-X כסף בחודש, ברמה המספרית הכמותית, ב-X הצלחה להשפעה על אנשים... אני אשאל אותך שאלה? כן. האם הצלחה, תקני אותי אם אני טועה, הרי כסף, זה, מדברת על תוצאה, האם הצלחה זה לא... בעצם הגשמה עצמית? זאת אומרת, אם אני קמה בבוקר... תלוי איך את מגדירה הצלחה. פשוט תלוי איך את מגדירה הצלחה, כי יש אנשים... את הגדרת אותי כמישהי שמאוד מאוד מאוד מצליחה. אבל אם אני מסתכלת רגע על איך אני מגדירה הצלחה, אז הפער בין איך שאת רואה אותי לבין מה שאני חושבת על ההצלחה שלי הוא מאוד גדול. אבל מצד שני, הרי הצלחה זה גם דבר שהוא כאילו... אישי, סובייקטיבי שלי, נכון. אבל גם יש מצב נתון, ובסופו של דבר, הצלחה, שוב, היא הגשמה וחוויה. אתה יכול להשיג, או את יכולה להשיג מיליון, זה, ואת לא תצליחי, גם תהי 80 אלף קיסריות וזה, ועדיין לא תראי את זה כהצלחה. אז עכשיו השאלה היא, האם את שואלת מהי הצלחה בעיני הסביבה, או איך שאני תופסת כאילו את הסביבה, או מהי הצלחה תכלס, כמה בבוקר אני מגשימה את עצמי, בעיניי זו הצלחה? אז לחלוטין. אז אם אני חוזרת רגע לשאלה של מקודם, תכלס יש גם הרבה מאוד אמנים שנמצאים מחוץ לתעשיית המוזיקה בישראל, והם מאוד מצליחים. לא שומעים עליהם, הם לא מפורסמים פה, יש להם קריירות מרהיבות ומדהימות, הם עושים אימפקטים בעולם, והשמות שלהם לא ממש מוכרים. וזה גם אחלה. הכל בעיניי עניין של איך, מה זמר רוצה ואיך הוא מגדיר את ההגשמה שלו, אוקיי? ומה הוא בעצם רוצה. ועל פי כך אני פועלים. אני אגיד לך משהו ספציפית לגבי זה, ואני חושבת שאנחנו גם מכירות ספציפית כמה שהם מאוד מצליחים, מרוויחים, מצליחים, ואפילו... הגיעו כן לקהל הרחב ומתפרנסים מזה וזה, ופה זה משהו שהיום אני יודעת אותו יותר מתמיד, גם במישור הרצון והמסוגלות הנפשית להיפתח, אבל אמיתי, כאילו בלי שום מסכות, זאת אומרת המסוגלות גם לעמוד בביקורת וגם בזה, נגיד אני לא הייתי יכולה לעמוד בזה, אין סיכוי. טוב. אני, היום, יכול להיות שיום אחד כן. נכון. ולכן, אני לא שופטת את הדבר הזה, אבל המון אומנים, לא משנה מה, קודם כל, שם יש איזה מחסום. הם יכולים מאוד, לעשות את הכל, נכון, לא אבל קודם כל, החשיפה. עצם זה שהם לא מוכנים, תמיד יש איזה מין,
טוב, אבל לא זה, אבל כן... מה שר... לא זה, כן זה? תסבירי מה. לא עד הסוף. לא ללכת עד הסוף עם הסיפור חיים שלהם, עם ה... זאת אומרת, ההתפשטות. ההתפשטות והחשיפה... 80 אלף פעם לחשוב על איזה פוסט אני כותב, ואיך זה נראה, ואובר אסתטיות, ויש לי בן זוג, בת זוג, התחתנתי, גרשתי. האותנטיות והאמת חסרים במקום הזה, מהפחד של מה יגידו, או איך זה נראה, או איך אני אתפוס את עצמי. יגידו, זה יגידו, וטוב שיגידו. אני חושבת שזה חלק מהמחיר. אני מאחלת להם שיגידו. זאת אומרת, אם יגידו, אז זה אומר שאתה רלוונטי. נכון, מדונה אמרה את זה. ואת זה הם לא מבינים. זה לא יהיה נקי ואסתטי. נקודה. זה קודם כל. עכשיו, כשה-state of mind שלך הוא זה, אז לא משנה מה תעשה, אתה אפילו בלי לשים לב, תחסום את זה. כן. כאילו, באיזשהו אופן. אם ה-state of mind שלך הוא בתוך המקום הזה של ה... תחפושת של איך אני רוצה להיראות, ולא מה אני באמת. אני לא חושבת שזה אפילו תחפושת. ואני מה אני מתכוונת, זה אפילו לא תחפושת כמו שזה חוסר מסוגלות לקבל כאילו ביקורת? ביקורת ודעות על איך שאתה מתנהל? ביקורת, יש בזה איזה משהו כזה, כאילו תכל זה אמור להיות הכי כאילו לא אכפת להם. כאילו, ואם זה לא שם, אז לא. אז בסה לך. את אומרת, אם אני מתרגמת רגע את מה שאת אומרת, את אומרת בעצם שאם אמן באמת רוצה להצליח, לא משנה איפה, תעשייה, לא תעשייה, מבחינתו זה להגשים באמת את מהותו כאמן, הוא צריך להיות all in, dedicated לחשיפה הזאת, ומבלי שבכלל זה משנה לו מה אומרים בחוץ, איך אומרים בחוץ, חלק מהעניין הזה של פשוט להקיא את האומנות שלו בתוך, שהיא סוג של, של השופר של מה שהוא, של הסיפור חיים שלו, של הדעות שלו, של החוויות שלו, של האמונות שלו, של איך הוא רואה את העולם, ולתוכו הוא יוצק את המוזיקה ואת האומנות שלו לתוך סיפור החיים והדעות האלה, וזה צריך להיות יותר חשוב מהכל, לא משנה מה תהיה התוצאה, ולא משנה באיפה זה יפגע, מה זה יפגע, איזה אימפקט זה יעשה. זה לא בהכרח, ועכשיו אני דווקא אתן לך את הנגד של מה שאמרתי, אם תקחי את תמיר דדון, לצורך העניין, הוא הרי לא בן אדם שכאילו, הוא הכי, את יודעת, כזה זה, או קחי את... לא יודעת, עלה לי אמיר דדון, שלום חנוך, ברי סחרוף. מה אמיר דדון, אבל צמי את המשפט. הוא הכי לא מה? הם הכי כאילו לא משתפים, לא זה, אבל מצד שני... למה? השירים שלו מספרים מאוד את הסיפור. הוא כן מופנם, אבל השירים עושים את העבודה. כן, אבל מה... הוא ונגיד עידן חביב וזה... זה הדור האחרון, אני חושבת שחנן בן ארי, האחרון, נראה לי ששט על הזה, שכאילו באמת יכלו לעשות את זה מבלי אובר חשיפה, למרות שהם כולם מאוד חשיפים. יותר חשיפה מחנן בן ארי אין. אני מסכימה איתך, אבל מה אומרים לי? אני אגיד לך מה אני חובה, בסדר? אני הרבה פעמים באים אל האומנים ואומרו לי, תשמעי, אבל השירים שלי, כאילו... הם מדהימים, ומה שאני כותב או כותבת או זה, נכון, אבל את זה לא יודע מי שמולך. ואת מבינה מה אני מתכוונת? עכשיו, איך מפצחים את זה? ואת ואני דיברנו על זה, על איך מפצחים את זה. והם לא היו צריכים לפצח את מה שעכשיו כאילו... איך מפצחים את זה? איך מפצחים את זה? לספר סיפור על הסיפור. בגדול. כי גם אם תביא לי עכשיו תקציב של 20 אלף שקל לקידום ממומן, ותכתבי, איי חברים, הוצאתי שיר, ואף אחד לא יודע מי את, אז אולי זה יקבל חשיפה של מיליונים, אבל איך אני גורם לבן אדם ללחוץ פליי, כאילו, שלא מכיר אותה, לא יודעת מי את, כן? ואת עכשיו באת לי בפיד, למה שאני אחד ספליי? ואגב, אני אגיד לך עוד משהו, גם האומנים המוכרים, ותשימי לב, לא כולם, אבל לא מעטים מהם,
מייצרים סוג של דרמות כאלה ואחרות כשהם מוציאים אלבומים. כן. כדי... להגדיל את הבאז. זה אגב תמיד היה, זה אגב תמיד היה ככה, תמיד. כן. אבל זה היה במינונים כאילו שונים. אז כל שכן, כאילו, מישהו שהוא לא מוכר, אז חובת ההוכחה עליך. וכאילו החוויה שלי זה שהם לא תמיד מבינים את זה. זאת אומרת, יש להם איזה, יש איזה תחושה שאני אוציא שיר, והוא פשוט נורא טוב, אז זה, ואני איתך. אגב, זה גם לא רלוונטי עם השיר נורא טוב, כי בעיניי, המון שירים שמצליחים היום, הם נורא לא טובים, בעיניי. אבל בואי, אני לא צדי צרפתי, לא תפקידי להחליט מה נורא טוב ומה זה, אני בטוחה שאם את ואני נשים על המוזניים, יש בעיניי זה גאונות להצליח להביא, יש כאן כותבים ויוצרי שירים שמצליחים להביא את הג'וקרים ואת האסים שיר אחרי שיר, לא תגידי איזה יצא לו איזה פליפ, וואלה יצא לו איזה... אבל אני לא אוהבת את השירים האלה. בסדר. אני לא חושבת שהם כותבים. סבבה, ולכן אני אומרת שאין דבר כזה. אבל זה גאונות בעיניי כשיוצר מצליח להביא עוד ג'וקר ועוד ג'וקר ועוד ג'וקר. מה שאני מנסה להגיד, את בראש לך רואה את חנן בן ארי, בגלל זה. לא, חנן, יש כותבים אחרים כמו רון ביטון שכותב לפופ הישראלי. מה שאני מנסה להגיד זה שכאילו, זה לא בהכרח קשור לאם זה טוב או לא טוב. כי טוב ולא טוב זה א' עניין של טעם, לצורך העניין. תראי, אם את מנתקת את התוצאה, אז זה באמת לא משנה. טוב, לא טוב, כן, טוב. העיקר שאתה מרגיש שאתה מגשים את עצמך. אני לא רוצה להגיד שמות, כי לא בא לי כאילו להעליב איזה קטונתי. את לא מעליבה, אבל זה חשוב להעליב שמות. כל עוד יש שיח מכבד, זו דעתך, וזה בסדר גמור לומר שמות. אנחנו פה בפוסט. את יודעת מה, אני אגיד לך מה כן בעיניי טוב, ואחרים חושבים שזה... נגיד, אביב גפן, אני חושבת שהוא האומן כאילו הכי טוב, כאילו, מבחינתי. שהיה פה בארץ, מבחינתי. הרבה אנשים לא חושבים כמוני, לצורך העניין. ולצורך העניין לא מעניין אותי אם הוא שר טוב או לא שר טוב. אתה מבינה מה התכוון? כן. ואגב, אפרופו, מי שיסד את ה... את יודעת, את העניין הזה של להביא את ה... אני פה. כאילו, על אף שהוא היה בן של, והוא הבין את זה שהוא בן של, והוא עדיין... הוא עדיין יצר מיתוג של אביו, בלי קשר לאבא שלו. ועזבי את אבא שלו, הוא יצר, הוא כל הזמן נענע את ההריסה, ממש אבל. עד היום הוא עושה את זה, כאילו בואי. כאילו, פתאום חוזר בתשובה, כאילו, סוף, נו, חרב. הוא לא חוזר בתשובה, אבל אני עושה ש... אני יודעת שהוא לא, אמרתי את זה בציניות, בדיוק בגלל, כאילו, את מבינה? כן, כן. הוא גם... זה, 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 זה מדהים. עכשיו, אביב הוא לא מיינסטרים. כן. הוא לא מיינסטרים. כן, נכון, הוא לא. כביכול. אבל הוא כן מיינסטרים. למה? בדיוק בגלל מה ש... הוא הפך להיות מיינסטרים בגלל הערך שהוא... קופירייטר. יצר, שהוא יצר בתרבות הישראלית. אבל אם היום הוא היה נכנס, לא בטוח. שהיום הוא היה נכנס. אבל... הוא היה נכנס, את יודעת מה? מיליון אחוז הוא היה נכנס. עם האישיות שלו, מה שאני מזהה, את יודעת כזה. אין ספק שהוא היה נכנס. טוב, בואי נעבור קצת על השאלות שהכנתי לך, סבבה? איך את מביאה אמן לתוצאות שהוא מבקש להגיע אליהן? תראי, אני אגיד לך מה, אני קודם כל הבאתי, כאילו, אומנים, אני בתור התחלה שואלת אותו לאן הוא רוצה להגיע, ומה בעצם, איך הוא חווה הצלחה, ומה הוא היה רוצה שיקרה. אם אני חושבת שמשהו היה רוצה שיקרה, לא תואם את התפיסת עולם שלי, זה לא אומר שאני טועה, אגב, אני גם לא אחבא אותו. זאת אומרת, זה לא אבוא רגילה, אתה חי בסרט, ממש לא. Okay. אני מאמינה שכל סרט, יש לו מקום, ולכי תדעי, תמיד היו זה. זה מהמם. אבל כאילו, שואלת, ואם אני מרגישה שיש לי יכולת
להביא את הבן אדם, סתם דוגמה, הייתי רוצה או רוצה להתפרנס ממוזיקה, או להבין את התעשייה, לבנות קהל שילך אחריי, זה יותר האני מאמין שלי. אגב, כשהם אומרים לי, נגיד, הייתי רוצה קיסריה, סתם דוגמה, אני אומרת, סבבה, ומה עושים לפני קיסריה? נגיד, אוקיי, עוד 10 שנים קיסריה, יכול להיות. אגב, קיסריה את יכולה לעשות אם תשלמי כסף. כל, את יכולה לעשות את זה. זה, אין בעיה. זאת אומרת, כאילו... אנשים אומרים קיסריה, זה אומר שהם בעצם הגיעו לאיזה סטטוס מעמד מסוים שיש אחריהם כבר אלפי, יותר נכון מאות אלפים שהם עוקבים, כאשר יהיו אלפים שיקנו כרטיס כדי להגיע לקיסריה, ולא שהם יצטרכו שלם. אם את תעלי על הבמה, כאילו, סליחה שאני זה, אבל אני כן אשתמש בזה, כאילו, קחי את ניקול ריידמן, בסדר? תעלי על הבמה, ויגיעו 2,000 איש, או 3,000 איש, כי יש לך יכולת, סתם אני זורקת, אני לא, כאילו, whatever, בסדר? לא באמת היו 2,000 במקרה שלה, אבל אני אומרת, נגיד, בסדר? בסדר, היא קונה את ההצלחה שלה בכסף, ועדיין לא מצליחה לקנות את ההצלחה. גם זה ראוי, מבחינתי, זו גם דרך, הכל טוב. אגב, את מדע... הכל טוב, אבל אני לא... אוקיי, אני לא, השאלה אם היא מרגישה טוב. עד היום אני לא רואה שהיא קנתה. את יודעת למה היא לא? לא בטוח שהיא קיבלה את ההצלחה, היא לא קיבלה את ההצלחה שלה. את יודעת למה היא לא? את יודעת למה היא לא? באני מאמין שלי, אנחנו צריכים תהודה, בהי, תהודה. ותהודה מגיעה, כאילו, יש לה כמה דרכים. אחת מהן היא או אהבת קהל או כסף. זאת אומרת, ככה אנחנו מקבלים, מבינים, שאנחנו ראויים. ואם אנחנו רק מוציאים, אז אנחנו מבין, אנחנו מתרוקנים, כי זה, כאילו, צריכה להיות איזו סירקולציה מסוימת. נפלא, כן. וכשאתה בונה קהל, גם זה שני אנשים שלא הכירו אותך, ופתאום הם איזה, זה שווה יותר מלהביא 1,000 אנשים ששילמת כסף ברור. כדי שהם יבואו, ברור. בעיניי. נכון. ושוב, זה אני מאמין שלי, וזו הסיבה שהיא לא המשיכה. להביא את הדבורים לשתות מהדבש. זו הסיבה שהיא לא המשיכה, אגב. אם את, כשאלת, כאילו, אמרת שזה לא זה, זו הסיבה בעיניי. היא קנתה, אבל היא לא קיבלה, היא קנתה, אבל היא לא באמת קיבלה את המוצר. קיבלה יחס, אבל לא קרה עם זה כלום. היא שילמה. לא, כי זה... כי היא לא בנתה את זה. היא, אגב, אם היא הייתה מתמידה וממשיכה עם האופור, יש מצב שכן? אני אגב חושבת שכן, אבל כאילו, בגלל שזה הרצון בתוצאה, זה לא ב... היא רצתה את התוצאה ולא את המסע, זה בעצם מה שאת אומרת. ולא בתהליך, ויכול להיות שאני כנראה מהאנשים האלה של... אז זו נקודה מעניינת, אז מה בעצם את אומרת? המצליחים באמת הם האנשים שהם נמצאים... במסלול הזה בשביל המסע שלו ולא בשביל התוצאה שלו? אני את יודעת מה, אני אפילו אגיד עוד משהו. קחי את סטטיק ובנאל, כמה שאת יודעת, כאילו, בסדר, יורדים על בנאל, שורה תחתונה, הבן אדם נראה לי עשור, עד שזה נהיה מה שזה נהיה, אז בי שסטטיק אימאלה, בעיניי, אני חושבת שהוא מוכשר ומדהים וזה, הוא גאון. אבל בן אל, כמה שאני לא מתחברת לצאת פר, כביכול, אי אפשר לקחת ממנו, נכון, את ההתמדה, נכון, המטורפת, נכון, והוא גם מוכשר, שהבן אדם הזה עשה, והוא גם מוכשר. אבל אני רגע מזיזה, כי כל הזמן צוחקים עליו, כאילו, לעומת סטטיק, קודם כל, יש פער בין הפרסונות, פער מאוד מאוד גדול. אם היית שמה את בן אל לעומת הרבה זמרים ים תיכוניים אחרים, לא בטוח שהיית מוצאת את הפער הזה כל כך, אבל שבן אל מול סטטיק, זה נראה, יש שם פער מסוים. איזה מהמם, ואם יש משהו שבן אל הביא, זה את ההתמדה לאורך, לדעתי, 10 שנים, נכון, את זה אף אחד לא ייקח. שכוכב נולד, אתה בורי, זה גולדסטאר, whatever, כאילו, כזה, וכן, והוא שר מהמם, והוא גם קסם, whatever, כאילו, הוא שר מהמם, הוא גם חלק גדול מהשירים, הוא שותף לכתיבה ולהלחנה שלהם. וגם לבחור בסטטיק, כשאז הוא לא זה, זה גם
שפו, כאילו, בנה מה התכוונת? אי אפשר לקחת לו, אי אפשר לקחת לו את ההגשמה ואת התוצאות שהוא הגיע אליהן, נקודה. אבל איך אנשים מסתכלים על זה? זה כאילו, אבל זה בדיוק העניין, צריך דרך התמדה. את יודעת, גם אלה שכאילו, סתם ייקח את רייכל, אז הוא היה נגן של עברי. וזה, אמיר דדון היה עושה חתונות, קאברים, פרסומות, לפני זה הוא היה בלהקה שהצליחה, היה להם להיט, זה נעלם, ואז כאילו כזה, הייתה התמדה, כאילו, ככה אני רואה את זה. בסדר, זה משהו אחר אבל, שנייה, כשאת נמצאת בתוך... גם חנן בן ארי הלך ועשה אירועים וחתונות לפני שהוא הפך להיות משהו היום, אמן יוצר אחד מהגדולים ביותר במדינה. אבל זאת אומרת, יש איזשהו שלב באמת שבן אדם, ואני דווקא כאחת כזאת שמופיעה המון המון שנים עם מופעי קאברים, יש איזשהו שלב... מופיעה, זה understatement. כן, אבל יש איזשהו שלב שבאמת... אם אתה אמן ואתה מגדיר את עצמך כאמן ולא רק מה שנקרא, אני לא אקרא לזה חלטוריסט, אבל אדם שיש לו קריירה ממוזיקה ושזה סבבה לו להישאר שם, ואם כן אז אחלה. אבל אם אתה מגדיר את עצמך גם כאמן וחלק מהמטרה שלך היא להביא את האמנות שלך לעולם, מאוד מאוד קל להישאב לתוך המקום הזה של הקריירה שכבר נעה. ובשביל להגיע למצב שאתה מגשים את עצמך גם כאמן, אתה כל הזמן צריך לזכור לצאת מאזור הנוחות ולהביא את האומנות שלך לקדמת הבמה. אז אני אגיד לך משהו, יש את זה גם לאומנים מוכרים. והיה לי את זה, את יודעת מה, עם מאיר בנאי. תסביר. מאיר לא הוציא אלבום המון המון שנים, כאילו, בזה... למה? בדיוק כאילו המקום הזה ש... אז נקרא לזה כמו מופע קאברים, במלכאות. זה, זה השירים, זה בדיוק על אותו עיקרון. זה לא שונה... היום זה משהו שלא יכול לעבוד יותר. היום אין לדבר הזה מקום. זה לא שונה אבל בכלל. כאילו מה שאת אמרת זה בדיוק אותו הדבר. אתה, אבל את לא יכולה לעבוד בקיוסק, סתם דוגמה, או באייטק, ואז בערב ללכת לא, את לא יכולה לעשות את זה. זה לא עובד. ומה לעשות? ובערב לעשות לא מה? לא יכולה לעבוד משרה מלאה במשהו שהוא לא קשור, ואז בערב להיות, להתעסק זמרת? במוזיקה. לא, כן, זה לא עובד ככה. כן? את צריכה להיות כל הזמן, אין בעיה, אפרופו סינגר, אבל את צריכה להיות כל הזמן באנרגיה של הדבר הזה. כי... כדי להיכנס, אני יודעת אפילו על עצמי, כשאני אוכלת ארוחת צהריים באמצע היום, את יודעת כמה זמן לוקח לי לחזור לדעת, למות של... כן, מפעולה של לפעולה, אבל... אוקיי. אז תחשבי מה זה שאת היציאה. עובדת עכשיו במשרד, משרד, לא מתעסקת במוזיקה ודברים שקשורים למוזיקה מהאנשים. לא, מתעסקת בהייטק. את מתעסקת בהייטק בשביל הפרנסה וההישרדות. וזה כשאין לך ילדים. ומה אם יש לך? הילדים שלי זה כמו משרת ההייטק שלי. אז זה נורא. אז אם אתה לא בתוך הדבר הזה, אני לא מכירה מבחינה, אלא אם כן זה משהו לזכייה בלוטו, אף בן אדם שהצליח באמת במשהו שהיה תחביב. כאילו, את מבינה? אם אתה לא באמת עד הסוף בתוך הדבר הזה, אז זה משהו לגירוד לוטו, אתה יודע, זה כאילו טוטו. יכול להיות שבאמת יש אנשים שמבחינתם ההתעסקות במוזיקה היא בהגדרת הרק מזור לנשמה. לא, זה לא מה שהם חושבים, אני לא מסכימה איתך. יש הרבה מאוד אנשים שתני להם להופיע מדי פעם, תני להם לנגן, מה לא? לא, זה לא מה שהם, אבל זה לא מה שהם רוצים, הם מבחינתם רוצים להוציא שיר, הם פשוט... יש להם הרבה קולות שאין בזה פרנסה, וזה לא זה, כזה, נו. זה התפקיד שלך כבר להסביר להם. אוקיי, הבנתי אותך, בסדר. אבל אנשים שנמצאים כבר בסטייטו, אם הם לא ירצו שנפרק את זה, אז אנחנו לא נפרק את זה, סביר להניח שככה יישארו חייהם. אז זהו, פעם לא חשבתי ככה, אבל היום, כאילו, זה עבר לי.
כי אמרתי, אם מישהו לא חושב ככה, אני אעזור לו לחשוב אחרת. לא, לא. היום אני מבינה שלהם. חלק מהעניין האלוהי הוא זכות הבחירה. כל נשמה יש לזכות בחירה, וזכות הבחירה היא דבר, וואו, יש לו אימפקט עצום על איך יראו החיים של כל אחד מאיתנו. כשבן אדם, כשנשמה בוחרת, זה לא יעזור דיר בלק על... לא, לא, לגמרי. את יכולה לראות בה פוטנציאל, אבל אם הנשמה בחרה משהו אחר, אז יש כמה מאיתנו מסתובבים עם מיליון פוטנציאלים, שחלק מהם מומשים וחלק לא. נכון. אוקיי, עם אלו אמנים, את יודעת מה רגע, ספרי לי על כישלון אחד מפואר שיש לך בתוך הקריירה של ניהול אמנים. אם את צריכה עזרה, אז עלה לי איזה משהו, סתם. עלה לך? כן, מה? תגידי לי. רגע, קחי איזה עוד איזה שתי שניות. כישלון. כישלון מפואר כזה. שלמדת ממנו המון. שמה? פחדתי? שלמדת ממנו. מה, את דברת על ההתחלה, ההתחלה שלי? כל שלב בקריירה. לא, אני אגיד לך מה, אני לא אזכיר שמות, אבל זה, בתחילת הקריירה שלי, ניהלתי אומן, ואז פתחתי את העסק וזה, ולא הבנתי, וכאילו הרבה דברים, והשקעתי גם בכל מיני, אגב, מתוך אמונה, כי מבחינתי, עצם זה שהיה לאומן הזה שיר, שהוא הצלחה, זה, אז ברור שעכשיו כל הרדיו, כאילו, ככה תפסתי את זה בגיל 27. כן. בקיצור, וזה עלה לי כמעט 300 אלף שקל. וואו, זה הדבר הזה. בתחילת הקריירה הייתי בת 27, 8. מאיפה הבאת 300 אלף שקל? לא הבאתי, אבל 300 אלף זה הטוטל לוס, זה כאילו בסוף, זה שנה וחצי של להאמין, לנסות למכור, לנסות לדחוף, לעבוד על האלבום, לקחת זה ולהשקיע באלבום. כאילו את מגלמת את זמן העבודה שלך. חוסר רווח זה בסוף, כן, זה כזה, כמעט אגב עזבתי את התעשייה. ולקחת הלוואה בשביל להיות המשקיעה של הדבר הזה גם? כן, בסדר. אני לא, אגב, אני חושבת שזה הדבר הכי טוב שקרה לי בקריירה. מה למדת מזה? למדתי הפקה, למדתי גם להפיק אלבום, גם להפיק בלי תקציב, גם לעבוד בלי תקציבים, גם את התעשייה, גם הצעת, כאילו, פשוט למדתי על בשרי הכל, וגם זה שהתעשייה, אגב, לא בהכרח הולכת על פי זה, כי אני חושבת שאותו אומן מוכשר, אימאלה, כאילו, זה לא קשור לכישרון או לזה, וזה מחזיר אותי בדיוק לסיפור על הסיפור שצריך להביא. אגב, אני, זו באמת הייתה הדוגמה שהתכוונתי אליה, רק שאני הייתי אומרת את השם. לא, לא אסיים. אוקיי, ספרי לי על ניצחון אחד שאת ממש גאה בו. יש לי כמה. בקצרה. אז קודם כל הרעיון שסגרתי לצביקה פיק. רשמתי את זה. באחד ה... כן. אני אגיד לך למה, כי קיבלתי המון ריקושטים והמון... בואי רק אבל נספר על המקרה, זה בעצם אחרי שצביקה היה לו את האירוע מוחי במטוס, ואז היה... הוא נעלם. הוא נעלם, ואז היה קאמבק מסוים, וממש הרבה מאוד אייטמים נלחמו על מי יקבל את האייטם של צביקה, ואת סגרת לו אייטם בתכונית של חיים אתגר, אפשר לומר את הסכום? זה מפורסם, אבל... זה מפורסם, אז מה הבעיה? מה קרה? מפורסם, כן. לא להיות כזו דיסקרטית, הכל טוב. אז כמה סגרת לו את זה אז? אני לא... זה... תקראי במאקו, אני לא סתם... אני... חצי מיליון? לא. לא, לא חצי. קצת פחות, אבל... 300. כן, בסכום... 300, 300. בוא נגיד את זה ככה, לא, אני זוכרת שהמסור מתן היה חצי. זה היה חסר תקדים. הוא היה חצי, ואז בסכום היה... כן, זה היה חצי. המסור מתן היה על חצי מיליון, ואז אחר כך זה ירד ל... או 400 או 300, אני לא... לא... צורה תחתונה, זה היה משהו שהיה חסר תקדים. חסר תקדים. לסיטואציה, וזה באמת להתמודד מול גם... אנשים מאוד חזקים,
שרוצים את זה, ואת כאילו, את לא רוצה להגיד להם לא, ומצד שני, גם המשפחה וגם הקרובים אליו, וגם מנהלים שאמרו לי, את לא נורמלית, שאת כאילו מאפשרת לו להתראיין. אני חושבת שחיים הייתה, כאילו היה, סליחה, החלטה הכי נכונה וטובה ואנושית שיכולתי לתת לצביקה, נכון, אני מסכימה. ראיתי את הרעיון הזה, ממש ממש. וקבלי חטחת, אני ממש הייתי נפעמת וגאה בך על המהלך הזה. עם אילו אמנים הכי כיף לך לעבוד? ג'ון תקתק את זה ככה בתשובה. אף אחד. את קוראת, למה את בתפקיד הזה? אני אגיד לך משהו, אני באמת לא. מה? למה את בתפקיד הזה, אם את לא אוהבת לעבוד? קודם כל, אני כבר לא מנהלת אומנים, בואי נתחיל מזה. הפסקתי לעשות את זה. אבל את מלווה היום אמנים בתהליכים. אז היום אני עושה באמת ייעוץ, וזה באמת נקודתי ופרויקטים וכזה. כבר לא מנהלת אומנים. סבבה, אבל אני שאלתי, לא שאלתי על ניהול, שאלתי אם אילו אמנים הכי כיף לך לעבוד. זה מה ששאלתי. שמות או טיפוסים? לא, אילו אמנים, טיפוסים. אלה שמתמסרים. איך את בוחרת את האמנים שאת נותנת להם שירות? הרי את מאוד סלקטיבית ובררנית. נכון. אם אני מרגישה שהוא מבין את האג'נדה שלי, אני צריכה... כאילו בן אדם שיבין את התפיסה שלי, שיהיה מסוגל להבין שבסוף הוא צריך, כאילו, הוא קבל בעיתות בתחת, לטוב ולרע. מקית. מה נוצץ בתעשיית המוזיקה והוא לא באמת כזה מאחורי הקלעים? מה? לא שמעתי? מה נוצץ בתעשיית המוזיקה, אבל הוא לא באמת כזה מאחורי הקלעים? כלום. שום דבר לא נוצץ בתעשיית המוזיקה, בטח לא בארץ, אני לא יודעת איך זה בחול, בארץ, אני גם לא חושבת שזה נראה נוצץ, אני לא חושבת שאנחנו מתיימרים. אוקיי. את חושבת שיש נוצץ, את בטח יודעת שזה לא נוצץ. אני יודעת שלא כל הנוצץ זהב. לא, אבל זו תעשייה שלנו, כי נגיד כאילו תסתכלי, זה קחי את האירוע הכי גדול. בואי נאמר ככה, מאחורי כל הגלם הזה, בעיניי נמצאת, יש גלם, בוודאי שיש גלם. כשאת מקבלת במה לעמוד עליה ולתת את האומנות שלך בה. על זה את מדברת? את מקבלת, בוודאי, את היכולת עם המנוף הפרסומי, למנף עוד את האומנות שלך לעוד ועוד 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 אנשים. יכול להיות שאני כבר קהה לזה. מבינה אני מתכוונת? ואני לא יודעת. כי את לא אומן בעצמך, את מנהלת... לא, לא רק זה. אני גם המון שנים, כאילו, בתוך הדבר הזה, אז אני לא... כאילו, אז יכול להיות שאני לא... וואו, זה מדהים. אני נמסה... כששמים אותי גילם, על... את גילם על... לא, אבל... בסדר, אבל כשאותי... אם זה לא נוצאת, עובדת... את נצנצי. את נצנצי את הסיטואציה. אז כאילו... בסדר, את וצביקה. וואו, ממש. אוי, אז הקטע הירוק עם הפייטים זה בדיוק צביקה. פתאום הזכרת לי את זה. גמרי. אבל... בסדר, אני פשוט חושבת שההזדמנות לעמוד על במה והמצלמות והתאורה בשבילי זה... סורי, אני זה מפיח בחיים, זה מבעבע. כשאת עומדת על במה, כשאת עומדת על במה ואת מקבלת את הפנסים ואת הזה, את מרגישה יפה. אני לא מצויה שם, אני רואה את זה מבחוץ. אבל את רואה, את מלווה את ה... אז זה לא, אני לא רואה את זה גלם, אני רואה את כל, אגב אני רואה את כל המינוסים. אם יש משהו שאני רואה, זה את כל הבעיות. אני מבינה. וכאילו, אם כבר, אז זה אני לא... אוקיי, אוקיי. אני, בשביל הרגעים האלה, על הבמה, וגם המון המון רגעים של מאחורי הקלעים,
היכולת לגעת באנשים, לפתוח להם את הלב ולעשות להם ניתוח לב פתוח בעזרת המוזיקה והאמנות. את עושה את זה, אגב. אפילו לי עשית את זה. תודה, אמיתי. תודה. אני אומרת את זה... תודה, מאמי. ליבי מייחל באמת שתתרבה, להרבות את... כמוך. ליבך יגיע לאיחולים של אחרים גם. כן, אמן, שכל אחד באמת יגשים את מאווה ליבו. מה הכי חשוב לך בעבודה שלך? להביא את עצמי הכי מדויקת, בין אם זה הפקה, בין אם זה פרויקט, בין אם זה ייעוץ, או whatever, אבל לעשות את זה לראות שאת מצליחה להזיז אנשים מנקודה A לנקודה B. כן, כאילו בשורה התחתונה אני עושה את זה באופן כללי, כאילו החוויה של להיות משמעותי בחיים של אנשים לצורך העניין. אוקיי. אז זה כאילו, אז זה לא קשור עבודה או זה כאילו... אז מה את הכי אוהבת? מה את הכי שונאת בעבודה הזאת? את האנשים, כאילו את ה... איך אתה, את לא יכולה לענות כזאת תשובה אחרן. הנה, עניתי, לא, זה לא את האנשים. איך את יכולה להגיד? אני באופן כללי שונאת אנשים. אלף, זה נכון. וזאת העבודה, זאת העבודה היומיומית שלי. אני לא, כאילו הדבר שהכי קשה לי זה החוסר, כאילו נגיד, לא כל הקולגות, פוטפו, יש לי לא מעט קולגות שאני מאוד אוהבת וכל טוב, אבל כאילו יש איזה מין סרט שלא מסונכרן עם המציאות, של אנשי התעשייה כאילו, שמקצר את הסבלנות שלי, נקרא לזה ככה. אוקיי. וגם כאילו... אוקיי, אוקיי, אוקיי. מה את כן אוהבת מאוד בעבודה שלך? להצליח להביא משהו שלא היה קיים ואז הוא פתאום נוצר. כאילו דוגמה להפיק אלבום לצביקה, לעשות הפקה עם שלום חנוך בלונדון מתוך שיחה שלי ושלך, כאילו בא לי לטוס ללונדון, בואי, מה עושים עם זה? כאילו, סתם, אני צוחקת, זה, כאילו, אמרתי את זה, אבל אני רוצה להביא, כאילו, איך מביאים אומנים לזה, ולהביא את זה, ולהביא את זה הכי טוב שיש, וזה באמת הייתה הפקה מעולה. כן, אז כאילו, להפוך משהו שלא היה ליש. לקיים. מהמם. אוקיי, אני שואלת אותך כמה שאלות אסוציאטיביות. ואת עונה ממש מהר. אין אה ואין זה, ואין ב. ישר, את רואה את התשובה, אוקיי? אוקיי, ננסה. אוקיי. איך את מתחילה את הבוקר שלך? קפה, קר, ברד. אוקיי, זה מצריך ממך לצאת מהבית. לא, יש לי נינג'ה. נייס. אוקיי. ננסה אייס קפה שלמות. זה הדבר הראשון שחסת לפה בבוקר? בחודשיים, חודש וחצי, חודשיים האחרונים, כן. אוקיי. אדם משמעותי ששינה את חייך לטובה. מאיר בנאי. ממש. כמה חשוב לך להצליח? היום? לא, אני כאילו לא, לא, לא... את פחות בתוצאה ויותר בהוויה. כן, לא יודעת מה זה הצלחה, להצליח בעיני מי. כאילו, מה היא? בעינייך, איך שאת מגדירה הצלחה? בעיניי, אני אף פעם לא מצליח, כאילו, גם כשאתה מצליח, אז אתה רוצה עוד, זאת אומרת, אז זה לא... מעניין אותך להגיע לאיזשהו יעד מסוים שאת מגדירה כאלה? היום לא, לא, היעד זה נטו, לא, אין לי, אין לי... אז את קמה בבוקר בלי מטרות, בלי... לא, בטח שיש לי איזה, אני עובדת, כאילו, יש לי, אני קמה בבוקר פגישות, עבודת, כזה, ברור, אבל אין לי... אין לך יעדים שאת רוצה להגיע אליו? היום, לא, היום לא, שוב, פוסט קורונה. כן, לגמרי, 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 אני... לפני זה, היינו מדברות לפני,
בואי, את יודעת, היו לי... אני יודעת. זה, אגב, כאן אני רואה לי... אגב את השינוי שחל בך, הנה, בדיוק בתשובות האלה, כי אני... כן? כן, כן. ואגב, גם אם היו לי, אוקיי, ו... בסדר. להפך, אז כאילו... זאת השאלה תמימה. לא, אבל את מבינה התכוונת? זה כאילו כן, לא באמת... אני מבינה. תכונת אופי שאת הכי גאה בה אצלך. לא, כאילו כנות ו... ו... ואמת לטוב ולרע. תכונת אופי שממש היית רוצה לשפר אצלך. פחות עצבנית, פחות להתעצבן על אנשים, למרות שאני היום באמת הרבה פחות, אבל כאילו עוד יותר פחות. אוקיי, מילה אחת שהקורונה הביאה לחייך. לאות. הקורונה? לאות. ממש. איפה הבאת לי לאות? לאות. מיאוס, הגזמה, כאילו, whatever, אבל בעיניי, בסוף של זה, יש לזה כנראה משהו טוב שאני תרם. אוקיי. מה את מאחלת לעצמך עוד השנה? אני אגיד לך באישי, כי זה לא, זה לא לפה, אבל אני מאחלת לעצמך באופן כללי, אושר, באלף, גם בעין, אבל באלף, לגמרי, וכן. מה את מאחלת לעצמך לחמש שנים הקרובות? את אותו הדבר. יש איזשהו הישג שבא לך עליו וטרם כבשת? וואו, אני כאילו מרגישה כבר לא נעים, כאילו מאותם תשובות. אם היה הישג כזה, הייתי הולכת עליו. זה לא, אין, כן. ברמה האישית אולי, אבל לא קריירה. כאילו... את יכולה לענות גם ברמה האישית, אם את רוצה. לא. אבל כאילו... אני לומדת עלייך המון דברים ברעיון הזה. מה את לומדת על העילה? תספרי לי. אני אספר לך בארבע עיניים. לא, תספרי לי. אני אספר לך בארבע עיניים. מאוד מעניין. אבל כן, אני לומדת להכיר אותך ממקום... כן, זה אחר לך? כן. כן, כן. מה, החלום שלי, כאילו, לדעת מה אחר. אני אשתף אותך, אחר כך אני אשתף אותך. טוב, מאמי, אנחנו, כביכול, סיימנו.